כל השבוע דיברנו, לא יודע, גם אנחנו וגם השחקנים, שהולך להיות מאוד מאוד קשה, כי הפועל חיפה קבוצה מאוד מסודרת, מאוד מאורגנת, ידענו שהם יבואו ויחכו ויצאו למעברים. הייתי מאוד מאוכזב מהחצי הראשון, מאוד מאוד, נכון ששלטנו בכדור, אבל מאוד מאוכזב, היינו מאוד, הזרנו את הכדור, אתה יודע, ימינה ושמאלה, בלי למצוא פתרונות, דברים שעבדנו עליהם כל השבוע, מה אנחנו עושים עם הבלוק של פול חיפה, ולא הבאנו שום דבר. אמרתי לעצמי שאם אנחנו חצי שני, תוך 15 דקות לא יש שינוי, אני אעבור ל-5-3-2, לקחת סוג של סיכון לשחק עם קני ועם חג'אג', שני ווינגרים בקו 5, פרנזי, כל השנה כבר דיברתי על הבן אדם הזה, בחור, כל השבוע הוא רואה שהוא לא בהרכב, אני רואה בפנים שלו כמה קשה לו, וכמה שהוא מת לשחק, הוא חזר אחרי פציעה קשה, אבל ברגע שהלכתי ב-4-3-3 דין הרבה יותר חם, וזה אמרתי לפרנזי, זה הכי אמיתי, הוא יודע כמה אני אוהב אותו וכמה אני מעריך אותו, בסוף אני מקבל החלטות הכי מקצועיות והכי ישרות, וברגע שהוא נכנס, וואו, זה היה מדהים, באמת, אמרתי זה מהרגע הראשון שלי פה, כל הזמן הוא מחפש רק את טובת הקבוצה, מבחינתו שדין יסיים מלך השערים ב-30 גולים יותר ממנו, שאנחנו, אתה יודע, נצליח וזה בחור שאני מאוד אוהב, עושה באמת 30 דקות מדהימות. כל השבוע דיברנו על הלחץ ואיבוד כדור שלנו, והיום כל פעם שאיבדנו את הכדור אחרי 2-3 שניות איבדנו את הכדור חזרה אלינו, וזה משהו שהיה מאוד חשוב לי, ותרגלנו את זה כל השבוע ודיברנו, אמרנו אם אנחנו רוצים באמת להשיג משהו, הפועל חיפה היכו בנו בדרבי הקודם, נתנו להם, אתה יודע, לחזור לחיים אחרי 1-0 וחצי שני שתפו פה את המגרש, ואני מאוד גאה. אז זה משחק של בגרות, היינו צריכים לגלות הרבה סבלנות, וברגע שנכנס הראשון היה כבר הרבה יותר קל.